אני מתנצל על זה שחלק מהזריקות לא נקלטו כי נגמר המקום בטלפון בזמן ההקלטה ואז הייתי צריך למחוק משם כל מיני דברים ואז בעצם לדעתי 3 זריקות לא נקלטו. Я приношу свои извинения за то, что часть бросков не попали на видео. Просто во время съемки закончилось место на телефоне, пришлось чистить телефон. В это время, естественно, запись не велась.
לכל הקהל, מי שרוצה שאני אקריא כל התוצאות? כן. צריכים להגיד לאנשים תודה שהגיעו לכם. מה קשור? מה, רק את התוצאה הממוצעת? כן, אתם הרי יודעים שהחישוב הולך לפי שתי תוצאות הכי טובות מארבע. אוקיי? אם שתי תוצאות ממוצע של הכי טובים של ארבע הם שווים, אז יש ממוצע של ארבע, ואז לפי זה. מבין, כן? אם זה 150, 150 ממוצע של שניים, אז מסתכלים על ממוצע של ארבע. בסדר? יש לנו פה כמה תוצאות שהן לא יוצא ממוצעים. אוקיי, אז אני פשוט, מה שאני מקריא, אני מקריא את התוצאה ממוצע של שתי דרגות הכי טובות. אוקיי? אז תראו כאילו ולדיסלב, 153. כל הכבוד. עכשיו, כמו שאמרת, יש תוצאה דומה. לוחמנוב ויקטור, 169.75, אבל הממוצע שלו 165, ושל, סליחה, 162, ושל סרגי 85. קיים לך שתי פסילות? או פסילה אחת? אני אשמח. אני אשמח. אני אשמח. אני אשמח. ולדימיר, לוחמנוב, 171.25. מרד, 176. מלטוק, מספיק מלטוק. אמיר, 181. קוסטיה, 182. עכשיו הגענו כבר למקום שלישי, המקום שלישי זה 183.25, זה פולוק דרומן. Да, я потом это возьму, да. Не, а то фотку. Не, а потом уже все равно будет фотка общая. Вот потом сядет все. А это что снизу? Вот это ему тоже. А можно крупный? А это в зубы. Можно мелкий, ему крупный. Нет. Тут коробки? А, это просто коробки. Маком шини. ממוצע 185 מטר, יוקי לספר. פדיום. השייניק פביסים, שסבקי וישש, דה? כן, יש לי סבקי. אתה המקום ראשון, אלוף עולם אתה. הלאה! רק בגלל לי, רק בזכות. אתה יודע למה? далеко не уходи. Да, маком решен, ממוצע 192.50. לובו, בילי, בילי, בילי! כל הכבוד! בילי, בילי, בילי! בילי, בסדר, כוכרוזו. כן, כוכרוזו. טוב של לוקש. למה? אתה תגייס את זה בבית, בסדר? תחזיק. Да, Юан. Да, я же несколько вам дали не разрешенную на кассе.
רגע, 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 אל תקפל, יהיה צילום, שיהיה לך ספונסר, שיהיה יפה. לא, לא גביע, תתקדם עם זה ועם קטרן. קטרן, קטרן ו... תמני, יא סיבי, בוא תפזי לי לזה. סבבה, פשוט. ניקה עם קטרן. כמה אני מוצא את זה? А это пошли администратор, давай. Вообще, с моей стороны. А коробка? Да, давай, я хочу кофе постараться. А, это мы как придем. Все, общую фотку. Да. Давай. А тогда флаг ты увидим. Вот это было. יופי, תודה רבה.